מבינה? זה היה ממש קשה לי אם אחת מהם הייתה הולכת. את מבינה למה אני מתכוון? אז כרגע כאילו... אני מבין בדיוק לאן זה הולך בסופו של דבר. נו, בוא נשמע אותך. אני לא רוצה. למה? ככה. טוב, אז תשמור את זה בעצם לעצמך, נראה לי, כשאני חושבת על זה. כן. כן. אני שמח שאני פה בשבילך. ודיברנו על זה שכל אחד יודע למה הביאו אותו. אז כן, אני יודע שהם שמו לב שבתכלס אני טוב בלדבר, אני יכול כאילו להקשיב לכל אחד ולהיות פסיכולוג ולהיות מקובל יחסית, ואני מרגיש שגם תכלס אני הכי סבבה בבית, אני מקובל על כולם בבית. אין לי פה מישהו שהוא ביריבות איתי יותר מדי. חיים בהתחלה לא הבנתי אותו כל כך, וכאילו... מה יש לו להבין בבן לא, אדם הזה? אני אסביר לך גם למה. אפילו יכול להיות שכאילו קינאתי כזה בהתחלה, כי כל הזמן היית צוחקת ממנו וגם לא התייחסת אליי כל כך, והייתי משתגע מזה. איזה חמוד. ואז כאילו קלטתי את חיים, שזה בסדר, שזה חיים. גם יש לו חברה, הגזמת. זה לא משנה, אבל זה היחס. אנחנו לא מקנים במישהו שאם יש לו חברה או אין לו זה, אנחנו מקנים ביחד. אתה יודע, מקודם ישבנו כאן, והוא היה שמה, ואמרתי לילה טוב לכולם, נתתי לכולם נשיקה. והרגשתי מהאנרגיות שלו שכאילו, עדיף שאני לא אתן לו, כי הוא נורא מכבד את חברה שלו, למרות שאני בטוחה שהיא רואה שאני כאילו מתה עליו כמו איזה אח קטן. ופשוט לא נתתי, כי אתה מבין, כאילו, אני מרגישה את זה עליו, אתה מבין? כן, כן. אז איך אתה יכול לקנות בזה? זה לא קשור, אתה מקנה ביחס, בזה, כי אני נגיד מרגיש שאני מצחיק, ואני יודע שאני מצחיק. ואני רוצה אבל להצחיק אותך, אני מצחיק את כל הבית, חוץ ממך. זה נורא מרגש מה שאתה אומר, אתה יודע? כן, כי אני פתוח לגבי זה, וזה באמת הציק לי בשבוע הראשון, ויכול להיות שאחרי שבוע וחצי ראית גם, ואני הצטערתי שיצאתי עליו בכזה כעס, כי פתאום קלטתי, מה אתה עושה, כאילו? כן. מה אתה עושה? קלטתי את זה רק אחרי זה. אני כעסתי על שני מאוד היום, שאתה היית בשולחן? לא. היא וחיים התעמקו קצת. כן? וזה כאילו אמרתי, מה את עושה? כאילו, בשביל מה? בדיוק, בשביל מה? אני כאילו... זהו, ואז קלטתי שזה חיים, ווואלה, היה לנו שיחה קטלנית אתמול בלילה באופניים אחרי שאת הלכת, אז אני נשארתי איתו, ודיברנו איזה חצי שעה, ואז אחרי זה אני פידלתי, והוא נשאר איתי עוד איזה רבע שעה. חמוד. ובאמת דיברנו, כאילו. כן. ואמרתי לו, כאילו... דיברנו באמת. וכזה זה גם מאוד הסתדרנו משם זה המשיך כזה, את יודעת. הכל סבבה, באמת, זה היה כיף. והצלחתי ללמוד איתו, וההפך, עכשיו זה כבר מצחיק אותי. כאילו, אני מהמקום הזה שאני רואה שהוא צועק וזה מעצבן אנשים, ואני נקרע מזה מצחוק, אני נקרע, כאילו, היום כאילו ישבתי פה והיה עם השף, ואני רואה שהוא משגע את השף, והוא משגע את חזי, והם כבר די, הדפקט סתום, ואני מת, ואני רק מדליק אותו. קלטתי שאני עוד יכול להדליק אותו, שאני כאילו מצאתי את הדרך לגעת בו, זה עוד יותר מבדר אותי, כאילו. בשביל מה אני צריך כאילו להתאמת פה עם אנשים, כאילו, בוא תהיה אביחי, תהיה עצמך, כאילו. לקח לי איזה שבוע וחצי לקלוט מה המינונים של אביחי שאני צריך לתת לכל אחד, כאילו. כאילו, אני יכול לעוף על עצמי כל הזמן, אבל זה קצת... עם מי אתה רואה אותי רבה פה את הריב הראשון של הבלגן? עדיין לא. יכול להיות שגם לא תריבי עד שיביאו דיירים חדשים. דווקא עם הדיירים החדשים אני רואה אותך רבה. לא משנה מה הביאו, את תריבי עם אחד מהם. למה? כי אצלך יש את המקום הזה של שייכות, של הייתי פה קודם. יש משהו במה שאתה אומר, אבל גם יש לי מאוד מקום של אז זה לא קבלה, אבל עדיין. כן. עדיין, יש לך, הייתי פה קודם. אם מישהו עכשיו שם עין עליי... אבל באמת יש לי מקום של קבלה וכזה. אני יודע, חיים, אני רואה את זה בך, אני רואה בך את המקום הזה. אבל עדיין, כאילו, יש לך, הייתי פה קודם. אתה יודע, נגיד, עם שם אני בכלל לא מדברת. כאילו, אני גם לא אומרת לו בוקר טוב. שם אין יותר מדי. שם כאילו, אני מצליח להתחבר אליו, בגלל שיש לי ידע כללי נרחב, ואז כאילו אני מוצא את הנושא שיחה איתו, אבל שם הוא כאילו די ילדותי. אני לא יודע, לא שמים עליו לב בבית, כאילו, כי רוב האנשים פה הם לא כאלה חדים. אומייגאד, הולכת עליי נמלה. נו. והוא עדיין, הוא קצת ילד, כאילו. מבינה? ומהמקום הזה, כאילו, אז נגיד יש לו חברה וזה, אז הוא כאילו,
ואת, נגיד, את רואה, אין לך, את לא... אז למה הביאו אותו לפה לדעתך? בעיקרון, שיצעק ויקלל. אבל לא חשוב, נגיד, אני דמות, נגיד, שהם לא מצפים לה, לדעתי, כי אני מחזיק ממש הרבה אישיויות בתוכי. כי מצד אחד, אני יכול להיות איזה ארס, ואני מכיר את כל השירים של עדן בן זקן ועומר אדם. למה תמיד אתה אומר את שני הזמרים האלה כשאתה מדבר על מזרחית? כי זה שיא המזרחית מבחינתי כרגע. אני יכול להגיד ראובן המלאכי, יוסי עדן, מתן גלילוב. לא, אבל בז'אנר הזה אתה יכול גם להגיד ליאור נרקיס ואייל גולן ומשה פרץ. לא, אני מבחינתי, אייל גולן הוא סבבה, אבל מבחינתי כיום, אף אחד לא יותר טוב משתיהם בזרם המזרחי. אפילו משה פרץ, שהוא אדיר, בדואט, אני חושב שעומר מרים אותו יותר ממה שהוא מרים את עצמו, בהופעה המיוחדת שלו. כן, כי עומר שר את המילים האלה מהלב, הוא אומר אותם. כן, אתה מתחבר אליהם. אני יודע. את מבינה לאיזה מקום. אז בגלל זה שאני אומר את שתיהם, זה בכלל לא אכפת לי שהוא היה אקס שלך. תדעי לך, אני לא אומר את זה שאני אומר את זה, אני לא חושב על זה שהוא היה חבר שלך. אני כאילו אומר את זה מהמקום הכי אמיתי שיש. ממקום של להעריך אומן מסוים שעושה משהו. אתה יודע כמה ניסונת שמדברים איתי עליו פה בבית? אני קולט את זה, אני בגלל זה גם באתי להמשיך את השיחה, את פשוט נתקעת על זה. למה אני אומר את שתיהם? כי שתיהם הכי טובים היום, כי לשתיהם יש את השירים הכי טובים כרגע. אני ניסונת שמדברים איתי עליו, כי אני אגיד לך מאיזה מקום זה מגיע. קודם כל, 1.5 שנה זה המון זמן שלא להיות ביחד. ויש לו בת זוג היום, אז זה מגעיל אותי, כאילו, אתה מבין? זה לא מכבד. אבל מה קשור עכשיו? אני דיברתי על עצמי, לא עליו. את משכת השיחה לשם. למה אתה אומר, או עדן בן זקן ואומר אדם? כי אתה כל הזמן אומר את זה, בגלל זה אמרתי את זה. כי הם הכי טובים כרגע בסצנה, מה את רוצה שאני אגיד לך? לדעתך. כן, מי יותר טוב לדעתך? לא יותר טוב, אבל לדעתי ברמה הזאת יש גם את שרית חדד. לא. אני רוצה שהיא תופיע לי בחתונה, מה זאת אומרת? סבבה, אז אנחנו נביא אותה לחתונה חיים. וששלומי שבת ישיר לשיר חופה. שלומי שבת אין בעיה, אבל שלומי שבת הוא לא מזרחית. אתה מכיר את השיר בראשית עולם? בטח. שיר חופה הכי זה בארץ. חיים בארץ. הייתי עובד הרי עם די-ג'אים של חתונות. באמת? כן. סבבה, אז יש לי את זה מצד אחד, ומצד שני, כאילו, אני גם יכול כזה להישמע כזה אינטלקטואל. אתה כאילו משייך את עצמך למקום שאתה נמצא בו. בדיוק. אני גם כזאת, זה כמו לטאה שמחליפה צבע. אל תקראי לי לטאה, איך הצופה, זה זיקית, עם משוגע. זיקית, סליחה. התכוונתי לזיקית, נו. די, אני התכוונתי לזיקית, אתה הבנת גם שהתכוונתי לזיקית. אני גם כזאת שמשייכת את עצמי, זאת אומרת, אם אני אהיה לא, אבל אצלך זה יותר יפה. אני נגיד עדיין מחפש מה להגיד, אבל את, בדברים שאת לא מבינה, את בוחרת לא לדבר. וזה כל כך אינטליגנטי ויפה בעיניי, שכאילו בהתחלה אפשר לפרש את זה כאילו, מה, היא טיפשה? למה היא לא מדברת? מה, היא לה כריזמה? אבל מצד שני, כאילו, אתה אומר, בוא אני שונאת שאומרים לי בבית, למה את שותקת? למה את בואה? כי וואלה, אין לי מה להגיד. מה זאת אומרת? על כל דבר יש מה להגיד. בסוף על כל דבר שאני אגיד, אני גם אצא מטומטמת. אני לא על כל דבר יש לי מה להגיד. למה את בואה? כי אנחנו נמצאים פה פאקינג שבועיים במקום הכי מטורף בעיניי שהייתי בו כל חיי. וכאילו, מה זאת אומרת למה את בואה? כי פתאום תוקפות אותי מחשבות. מה קורה עם המשפחה שלי, ומה קורה בחוץ, ומה אומרים, ומה פה, ומה אז לי יש את זה, אבל אני שולטת על זה. אני ישר כאילו אומרת, די, אל תחשבי על זה, זה כאילו, זה לא ייתן לך כלום. זה סתם הכניס אותי לסרטים, אתה מבין? זה לא ייתן לי כלום. אז אני מנסה פשוט באמת לחיות כל דבר בבית הזה, ואת הרגע. ואת בסדר גמור, את עושה את זה טוב. אתה יודע, אביחי, נלחמתי כל כך במשימה, פשוט העדפתי לסבול בה, מאשר לסבול את הלחץ של ההדחה. אבל הלחץ הזה יגיע בסוף. אני יודעת. אבל אני שמח שלא משנה מאיזה נקודה הבאת את זה, את הצלחת. זה הרי למצוא את הנקודה הזו שגורמת לך לעשות משהו עד הסוף, זה הכוח. זה בגלל זה לא הסכמתי עם דן. אני נורא רוצה שמחר האח הגדול יביא לי משימה במבצעים. לא, שלא יביא שום משימה, שפשוט יביא לך עוגה ליום הולדת, זה בסדר גמור. אז כאילו, אני בדרך כלל, כן, אוהבת לפעול בחיים, כשאני יודעת שיש לי מטרה. לא, אני לא הסכמתי עם דם, ואמרתי לו את זה גם. כן. אמרתי לו שאני לא מסכים איתו אחד.
כי באמת אין לכם למה לפדל. האח הגדול יכול להחליט את המחיר, הוא יכול להחליט שהוא מביא לכם משהו ב-20 שקל, היום הוא מביא לכם ארוחת שף ב-350 שקל, 4 מנות פלוס קינוח, נכון. ואנחנו פאקינג קיבלנו 4 בגטים ובקבוק יין ב-1,000 שקל. נכון. את מבינה? הוא מחליט את המחיר. נכון. אז זה לא משנה באמת. נכון. אין פה עניין, אני אפדל. את לא היית צריכה בכלל להציע את זה. היית צריכה לבוא להגיד לאח הגדול, שמע, אני ישבתי 12 שעות בקופסה, אני חושב שזה מספיק מוכיח את הרצון שלי להצליח במשחק הזה, ואני אשמח אם מחר תביאו גל לאמא שלי, כי יש לה יום הולדת 50 וזה חשוב לי. אני לא מאמינה שאני לא חוגגת לה, בסדר. אבל אני בטוחה שהיא שמחה שאני כאן. שטויות. אתה חושב שהיא גאה בי? 25, 50. אתה חושב שהיא גאה בי? אני בטוח שהיא גאה בך. אני בטוח שהיא גם שמחה בשבילך. כן? ברור, כי בתכלס את עושה משהו עם החיים שלך בסופו של דבר. וזה מה שההורים שלנו רוצים לראות מאיתנו. אני לא חושב שהם רוצים שנהיה פרופסורים שמשנים את העולם. הם רוצים שנהיה שמחים, שנהיה עצמנו. ובריאים. בריאים זה כולם רוצים, זה בסדר. זה כללי. אמרתי לך שבשאלון של מאקו שאלו אותי... כן, מה כוחותה על פורצת בריאות של משפחה. מטומטמת אני. כן, אני גמורה מהתחת. אוי, אני ממש מטומטמת. כל כך הרבה זמן לשכנע אנשים שאת בן אדם עמוק ומדהים. כשאני צריך אותה ושאלו אותי, אביחי, איך מעיין באמת, כאילו? והיא נראית סתומה רצח. לא! חוצפה. מה אתה צוחק, אידיוט? ואני כזה, איזה סתומה. אני חולם עליה עכשיו, תעזבו אותי. חלמתי על חיים ועל חברה שלו שהם נוסעים על אופניים בטיילת באילת. לא סיפרתי לו, התפדחתי. טוב מאוד. זהו, מה אני אגיד לך? אינדל, גבר מכבד, הוא חושב אנחנו פה באיזה שיחת יחסנו לאן, הוא כל פעם בא לצאת, רואה שאנחנו עדיין מדברים, נכנס בחזרה לבית. כן, חמוד. חמודים. אני כל כך שבועיים שמחה. נעשה שיחת יחסנו לאן. ההפך, אני מרגיש כאילו שזה יותר כיף איך שאני איתך. זה מטומטם נגיד, אם נגיד הייתי ישן איתך ישר מוקדם, או סתם אפילו אני כאילו... רואה את זה לא יפה שזה כל כך מוקדם מגיע, אתה יודע, נגיד ברור. עם חזי ועדן שישר היא נכנסה. אני רואה את זה, זה זול מדי. זה... כן, לא ראיתי את זה בצורה טובה. גם אמרתי להם את זה. אז בואו עכשיו... אני לא אמרתי כי זה לא זכותי להתערב. לא להם ספציפית, אמרתי את זה בכלי, כאילו. כי נגיד, לא יודע מה אמרתי, נגיד לשם, משהו. רציתי להכין לך איזה משהו, או משהו כזה, ואז אומרים לי, תשמע, מה אתה משקיע בה כל כך? היא בכלל סופרת אותך. איזה חוצפנים, קנאים. לא בקטע רע. כאילו, אני יכול להבין, זה מחשבה גברית טיפוסית. ואז אמרתי להם, כאילו, מה אני צריך שתספור אותי, כאילו? וכאילו, אני יכול להבין, כי הנה דן ושני ישנו כבר אחרי 4 ימים ביחד, ועדן וזה ישנו גם ככה ביחד. וכאילו, אז אמרתי להם, זה לא קשור, אבל כאילו, ההפך, נראה לכם שאני רוצה שזה יקרה כזה מהר. זה כזה, כאילו, לא עמוק, זה כזה לא עני. כאילו, זה הכי מאפן שיהיה. מה רצית להכין לי? אפילו לא זוכר אפילו, לא יודע, קפה או משהו, לא יודע, ביקשת איזה משהו, והלכתי לעשות את זה מיד, לא נתתי לזה זמן או משהו כזה. לא בקטע, זה, אני הכי לא... אתה יודע שאתה היחידי בבית שאני מרחלת איתו על כולם, על כל הדיירים? כן. אני לא מרחלת עם שני נגיד על אף אחד, כאילו נגיד אולי עליך או על דן, אבל לא ככה. כן, לא, אני יודע, אני שומע את הריחולים שלך עליי מהאנשים אחרים. אני שונאת לרחל, אבל כאילו איתך אני מרחלת על כולם. טוב, אנחנו לא אומרים משהו רע. לא, אנחנו מנתחים אותם, זה בסדר. אז זהו, נגיד, גם לא הייתי רוצה שזה יקרה, זה סבבה. זה מאפן כזה, זה כיף לי נגיד שאנחנו מדברים, אנחנו מכירים כל פעם צדדים אחרים באישיות, זה מגניב. גם אני אוהב את זה שאני נגיד, אספר לך סיפורים מהתנ"ך. קודם כל הדף חלק בקטע הזה, ואני רואה שזה באמת ממלא אותך. אני לא יודע איך את תופסת את הדברים האלה עדיין, או מה זה עושה לך בראש. כאילו אם זה סתם סיפור שטחי, אם זה נוגע לך במקום עמוק, מזכיר לך אירועים שקרו לך בחיים. אני לא יודע איך זה שם, אבל סתם ככה כאילו זה מגניב, זה כיף לי. נגיד אף פעם לא היה לי את זה עם אף אחת, שבאמת היא נהנתה מהקטע הדתי שבי. החברות שלי היו חילוניות גמורות כאילו, וזה לא עניין אותם גם. הדת, זה היה נראה להם חפירה כזו או משהו כזה. יו, בא לי ניכנס למים.
לא, אני אוהבת את זה. אני חושבת שאני ארצה להקים משפחה, אני לא אוכל להקים עם גבר שהוא לא... שהוא לא בזה, אני יודע. כן. גם לא צריך להיות בזה בצורה לא, קיצונית. אין קיצוני. אתה יודע מה? גם לא צריך לשמור שבת, אבל כאילו שיהיה לו חשוב קידוש, נגיד, צריך לשמור שבת. או נידה. בסדר, צריך לשמור שבת, אבל... אתה שומר שבת? כן, בטח. כמה שנים? כל החיים. כן? אף פעם לא יצא לך לא לשמור? יצא לי. כמה פעמים? הרבה? יותר מדי. נו, אז בגלל זה שאלתי אותך. לא, אבל זה רק בחצי שנה האחרונה, וגם בגלל שכל כך התבאסתי על הקשר שנגמר לי עם החברה, כי השבתות הפריעו לה, אז כאילו עכשיו שהייתי עם זאתי שאמרתי לך, אז היא עבדה רוב השבוע, והימים היחידים שהיה לנו זה בשישי שבת. כאילו, אז לא רציתי לפספס את הימים החופשיים שלה. אז כל הזמן כזה... אז הייתי נופל בשבתות פשוט, כי גם בשבת אני לא, אז כאילו, אם זה נסעתי פה לפסטיבל, שם איזה, וואי, אמא שלי ידע. ולא היית מפחד מאלוהים? אני מכיר את הבורא, זה לא קשור בכלל. אתה לא תקבל ברק אם תחלל שבת, זה שטויות. המצוות נועדו נטו בשביל לקדם את הנפש שלך. הבורא הוא שלמות. הוא לא חסר. המצוות לא מעלות אותו, המצוות מעלות אותך. הבורא לא זקוק לתפילות שלך, הבורא לא זקוק לכלום ממך, הוא יצר אותך, הוא מהווה אותך. המחשבה שלו זה בכלל הבריאה שאתה קיים. שאתה נוצרת זה המחשבה שלו. המחשבה שלנו זה החלק האלוקי שבנו. אז למה תמיד אומרים לדבר איתו, וזה חשוב לדבר איתו, גם אם בן אדם לא יודע להתפלל, אז סתם אפילו לדבר איתו. אתה יודע, אני לא יודעת להתפלל. אני מדברת איתו כאילו זה... את מדברת, אבל את יודעת מי מקשיב לך? אני מקווה שהוא. מי זה הוא? בורא עולם. מי זה בורא עולם? נמצא בכל מקום. מי מקשיב לך באמת אז? את עצמך מקשיבה לך. אז אתה חושב שהוא לא מקשיב? הוא מקשיב, הוא פשוט קיים בתוכך. כשאת מדברת ומתפללת ומבקשת משהו... איך אתה מסביר את זה, נגיד, שניצחתי את אורנה שהיא דתייה ואני לא נגיד בכל הקטע של הדת? אבל זה שטויות כאילו מבחינתי, אבל מישהו הסביר לי משהו יפה, דן דווקא הסביר לי, הוא אמר לי, אביחי, אתה יודע, אני סוף סוף הבנתי אותך שהתפיסה שלך בדת היא כל כך גבוהה, אבל כי היה לך בסיס כל כך עמוק, שיכלת ללמוד את מה שלמדת. ועכשיו שאת מדברת, את מזכירה לי כמו שהייתי אני לא מזלזל בך, כן, אבל רק מהבחינה הדתית, שהייתי בכיתה ג'-ד'. כן, יש לי שאלות קידבק מבחינת דת. לא חס וחלילה קידבק, הן כל כך חמודות, כאילו, לפני שנתיים הם היו נראות בעיניי שרות טעם והייתי מתעצבן עלייך, אבל היום כאילו, במקום של קבלה, הן כל כך חמודות בעיניי. אז איך אתה מסביר את זה? איך אני מסביר את זה? שזה לא קשור חיים שלי. הרצון שלך היה מספיק גבוה. היה לשנינו אותו רצון. נכון. אבל הרצון שלך ומה שהיה אמור לקרות, התחבר ביחד. ושתיים, אינדל, בוא, מה יש לך אתה? סיגריה, יש לך? לא, יש פה אש. את מחוברת לרבי נחמן. הספר, אמרתי לך שלפני שנכנסתי לפה קראתי אותו. את מחוברת לרבי נחמן. לדעתי זה גם משהו שמקרב בינינו. אני כאילו זוכר שלפני איזה חצי שנה, היה לי לילה מה זה קשה. הפסדתי מלא כסף. הבחורה הזאת שדיברנו עליה, אז כאילו החליטה שזה לא... וגם נגמרו לי הכוחות, נגמר לי הכוחות להילחם ולהיות אופטימי ולהאמין שיהיה בסדר אפילו שאני לא רואה. והלכתי וכאילו, אשכרה בכיתי, ואמרתי לרבי נחמן, כאילו, זהו, אתה שכחת אותי. אתה וכל הרבנים, שכחתם אותי, כאילו, אני אביחי. ואז אחרי 3 חודשים יצאתי לאומה, ופגשתי את הרב שלי אחרי שלא ראיתי אותו שנה. אבל דיברתי אותו וזה. והמשפט הראשון שהוא אמר לי, זה תדע לך שאף פעם לא שכחנו אותך. יואי מלא. כן. איזה יופי. כל כך ריגש אותי, כן, זה היה כזה. איזה יופי. כי באמת הרגשתי כזה, אתה יודע, כאילו, למה שמת אותי איפה ששמת אותי. ואתה לא שואל את עצמך לפעמים, כאילו, למה אלוהים עשה לך את זה עם העיניים? אם הוא עשה את כל זה כדי שיהיה לי אישיות כזו, זה בשביל שלא יראה כמה את מכוערת. לפגוש את מעיין, שווה הכל. דפוקים אתם.
אם כל זה היה כדי ליצור בי באמת האישיות שתתאים לך, זה היה שווה הכל. כי אני אראה בסוף. אני יודע את זה. כן? כן. אני בטוח בזה ב1,000,000%. אף פעם לא אמרת את זה? אני לא צריך להגיד את זה, אני שומר את זה לעצמי. נראה לי שמרגישים את זה מעצם החוויה לשבת לידי. רואים בי את הביטחון והאופטימיות שלי, הוא לא נובע ממקום של אני הולך להתעבר ואני מקבל את זה. ההפך, הביטחון והאופטימיות שלי והמסוגלות שבי. אבל שאינדל כששאלתי הגדיר אותך, את זה יפה. בסדר, זה הרציונל. עכשיו את שואלת על בחינת האמונה, אינדל תגלגל לי גם. אני מרגיש בשיא שלי. בכיף. מבחינת האמונה והמסוגלות. מה אני עושה ערן? נו באמת, אוף. את רוצה ללכת לישון? אני גמורה בעייפות. אני אגיד לך מה את עושה. ואנחנו בשיא של שיחה. לא חיים שלי, אפשר לסיים אותה, יש לנו פה עוד הרבה זמן. בעזרת השם. יש לנו. גם אבל לי? לי, לך ולאינדל יש עוד הרבה זמן. אינדל כן, ולי. לך יש הרבה זמן. אתה פיקפקת בתשובה שלך. כי חשבתי על זה. תשמעי, יש לך הרבה זמן. אני מגלה עליי כל כך הרבה עם הזמן. לא, אני רוצה שתגיד לי למה פיקפק. פיקפקתי. כן. אה? לא פיקפקתי בזה באמת, רק רציתי לתת לך את הרגשה הזו שלא תהי זכוכה מדי. כי גם זוכרת שלפני המשימה אמרתי אורנה ודן, ולך לא אמרתי, כאילו, אני חושב שנצחים. ובתכלס לך אני צריך להגיד ראשונה, אבל לשתיהם לא. אבל לך לא רציתי להגיד. רציתי שזה יבוא מבפנים אצלך. הם כאילו, זה obvious, כאילו, דן הוא היה בצבא ביחידה קרבית, ואורנה היא כל היום מראה כמה היא אריה. אבל את, כאילו, זה... את לא צריכה פידבקים. זה יותר מגניב, את צריכה להוכיח, אני אוהב את זה בך. כן, אני אוהבת להוכיח לעצמי. אם הייתי נותן לך פידבק, יכול להיות שזה עובד אצלך הפוך. צריך להשאיר אצלך את הביצית, למקות שזה מתחבא, הגלגול הזה על הפנים. ממש אבל. לא, היא צריכה לעשן? ג'וינטי? לא, פשוט אני רואה את חיים כל שנייה מדליק. כן, גם קר. וואו, איזה קר. אבל אני אגיד לך מה את עושה, ערך. איזה קור. יש בינינו שיחה קולחת אל תוך הלילה. מה, למה אני לא ישן? אני גם עייף. אני אומרת שתסיימו סיגריה וניכנס לישון. אחרי זה אני מקללת את עצמי בבוקר. לא, כל אוקיי. בוקר אני קמה ואני אומרת אני הולך לעצמי... להחליף את שם עוד 20 דקות. כל בוקר אני קמה ואני אומרת לעצמי, היום אני הולכת לישון כאן, אני מדברת. כל בוקר אני קמה ואני אומרת, היום אני אלך לישון מוקדם, בול שיהיה כיבוי אורות, ואני לא מסוגלת. את לא יכולה להשיחות איתו. את לא יכולה להשיחות איתו. אני אוהבת לדבר איתו מאוד. מה זה הרגע רוצה? אמרתי לו שאיתו אני כאילו ממש איתי מדברת נפתח. הכי פתוח שיש. כן. גם אינדל, אבל לדעתי. גם אני ואינדל כאילו מצאנו את המקום הזה אצלנו. כן? כן. למרות שלידך הוא מתבייש עכשיו, אבל כן. כן, לאינדל יש בעיה איתי. אני בגלל שאני שונא אותך ואת מגעילה אותי. כן, גם לי זה היה, אמרתי, ואם הייתי בן 25 כנראה שגם אני. אני ואינדל הרי שתינו מזל טלה. נולדנו גם שבוע. אתה תלוי? כן, נולדנו שבוע אחרי השני. אני נולדתי שבוע וחצי אחר. ובשנתיים לפניו. אז... מזל חרא. באמת שזה המזל הכי טוב. אנחנו ראש למזלות. אתה יודע איזה מי שאמרתי לה, אני מזל תעלה, אמרה לי, אתה מניאק. אנחנו מניאקים, כי אנחנו רואים רק את עצמנו בסופו של דבר, אבל... כן, ככה אנחנו... אמרה לי, אתה מניאק, אחי. איזה זונה. עד היום אני פגוע ממנה. אתה יכול להיות פגוע ממישהו יותר טמבל. אבל אנחנו כאלה רגישים, זה מצחיק, ואנחנו מסתירים את זה באימפולסיביות יתר. אבל תמיד, נגיד, לך היה קשה להגיד דבר כזה, אבל לי לא קשה להגיד דבר כזה, כי אני כבר כל כך שלם עם עצמי, שזה מצחיק אותי, ואני יודע שאני אהיה על גבול חצי האלוהים. סליחה, זה יצא ממני. וואי. איזה רמת שחצנות. משיח. זה יהירות, זה לא שחצנות. איזה שחצנות, אחי. זה אובר. לי אין את זה אפילו. כי, אתה יודע מאיפה הביטחון שלי נובע? הוא לא נובע ממקום כאילו של ביטחון עצמי, אני ואני. גם אני אומר אני ואני כזה... ואני? לא, אתה בכלל לא אומר, אבל אני אומר אני. הוא נובע ממקום של...
אני עובר עברתי כבר את התהליך של הקבלה של האובדן ראייה. אמרתי, עברתי את זה, עברתי ימים שרציתי להתאבד, עברתי ימים שרציתי למות, עברתי מקומות כל כך נמוכים, עברתי דאונים כל כך קשים של העניין הזה, שאני כבר במקום כזה שאני פאקט, כאילו, מה כבר תביא עליי? הבנת? אז משם הביטחון שלי נובע. זה ביטחון הרסני קצת לפעמים, אבל הוא טוב. וגם אני כאילו, אני כאילו יודע שהבורא קיים, אני יודע שיש יד מכוונת. אני יודע שהנקודות יתחברו בסוף למשהו שלם. אני אשאיר אתכם לבד. אני גם הולך לישון לאנשים, זה היה טוב. זה היה טוב, אני גם באה. אל תעבוד. מה זה אני גם בא? אני אתן לך אחת עכשיו. כל היום הוא מחמיא לי ולידך הוא מקלל אותי. מי, אינדן? כן. אני יודע, זה קטע של גברים. זה קטע של גברים, אני באתי להגיד את זה, אתם פשוט במיוחד מטומטמים, איתך. כאילו, מה הקטע הזה? קופיפים. כל היום הוא אומר לי כמה שאני יפה וחזקה ושהוא כל כך מבסוט על המשימה שלי, ולידך הוא מקלל אותי כמו מטומטם. אתם פשוט סתומים, העם שלכם. לא שאנחנו יותר טובות, כן? עכשיו בכלל עם השיער את נראית אריה. למה? מה יש לו? היה מסודר כזה ככה, שתיהם ביחד. בכללי, יש לך כמו רעמה, השיער שלך עולה פה למעלה, יש לך צמיחה הפוכה. לא, אני יכולה ללכת עם שביל באמצע, אני פשוט הולכת ככה עם השיער. סבבה? אז הוא לא נראה טוב השיער עכשיו? את נראית מעולה, מעיין, תפסיקי כבר. ויש לך את האוזניים הכי חמודות בארץ, כאילו. בחיים לא אמרו לי משהו על האוזניים שלי. לא שמו לב אליהם. איך הבאים עכשיו ב-2-3 בבוקר וצועקים פה משהו עלינו, כי רואים רק אותנו בחוץ? מעיין ואביחי, אתם כל כך מתאימים. תשנו ביחד כבר, יא מציקים. תחכו, תשאירו אותנו בבית. זה הרעיון בתכלס. תנו לנו ביטחון. הקטע הוא למה, מה? הקטע הוא שגם שאני ודן לא הבינו את זה, וגם חזי ועדן, זה שאתה, כמו שאמרת, שזה מוזיל, אבל לא רק שזה מוזיל, מבחינת בחוץ זה גם מפסיק לעניין. אתה יודע שאיזה ערב אחד צעקו כאן, ואני כמובן האחרונה שאגיד לה, עדן תתרחקי מחזי הזבל. מה? הייתי פה. היית איתנו בחוץ? אז, וזה לדעתי כי הכל שם קרה מוקדם. ברור לי, אני יודע. ואז לחזי צעקו גם משהו. על הפדופיל, כן. כן. בחוץ הזוגיות, אמרתי את זה גם לכוכב. אם אוהבים הרי זוגיות באח הגדול, אוהבים לראות כאילו חיבור. כן, מפרגנים דווקא, ילדים פותחים אינסטגרמים של אותו הזוג וזה, נכון, אני זוכרת. הם אוהבים את זה, אבל הם רוצים לראות משהו אמיתי, הם רוצים לראות משהו שהוא לא קורה בן רגע. כי משהו אמיתי לא קורה בן רגע. משהו אמיתי נבנה. יש לו יסודות, יש לו בסיס. כן, לא דברים זולים. יש לו הבנה. אני נגיד מרגיש שעברנו תהליך מסוים. אני בשבוע הראשון לא יכלתי לראות אותך. שאמרת לי שלא בחרת אותי כדר היה מסקרן, נפגעתי ממך. וכאילו למדתי כאילו עם הזמן, יעני, שאת לא חושבת, אבל סתם. אבל עדיין, כאילו. אני אוהב שדברים טובים נבנים לאט. יש לי סבלנות שיא. אולי זה בא לי מהפוקר, כאילו בפוקר אתה חייב לחכות ליד הנכונה ולרגע המתאים, להפעיל אגרסיביות. וואי, תקשיב, הייתי בלוטרקי, בקזינו מטורף שם. לא. ישבתי בשולחן, צחקתי פוקר רק עם גברים. אני לא מבינה מילה באנגלית. נפתח לי, היה לי ביד 4. ודמה. ודמה. סיפרת לי על היד הזאת. תשמע, לא אשכח את זה בחיים שלי. אני כמו גבר כשאני נכנסת לקזינו, יש לי גלי חום בגוף מהתרגשות. כל כך דומים בקטע. אבא שלי גם אוהב, אבל אבא שלי החננה אוהב מכונות. מה זה מכונות? אני לא אוהבת מכונות. אני לא מבינה במכונות. מכונות זה לא חי. אני אוהב להרגיש את הקלפים, אני אוהב להרגיש את הצ'יפים. הוא גם נראה לי רולטה. סבא שלי, זיכרונו לברכה, מצד האבא, הספרה שלו ברולטה הייתה 9. אני זוכרת שאבא שלי אמר לי, כל פעם כשהייתי נוסעת לקזינו ושולחת לו תמונה ככה, בשקט שלא יראו, כאילו האנשים של הקזינו, כי אסור לצלם. אז הוא היה אומר לי, אל תשכחי לשים 9.
אתה יודע ששם אמר כאן על הסרטן, סבא שלי, זיכרונו לברכה, נפטר מסרטן. אמרתי לשם שהוא עשה טעות עם המילה הזו. שאני ראיתי מה אבא שלי מתמודד איתו, ואיך הוא גם הלך מהעולם הזה בכל כך אכזריות. אני חושבת שזה הדבר הכי נורא בעולם להגיד את מה שהוא אמר. לכן אני גם לא מחפשת לדבר איתו, אתה יודע. הוא ילד בקטע הזה, ואמרתי לו את זה גם. אז למה אתה חושב שהוא כל כך אהוד בחוץ? הוא לא אהוד בחוץ ברמה כזו. אתם חושבים שהוא אהוד בחוץ כי הוא שרד עד אף אחד לא חושב, אתה אמרת את זה. נכון, כי יש בו עניין לאנשים מסוימים. בכל בן אדם יש עניין לאנשים מסוימים. אני חושב נגיד, אנשים מסוימים לא מבינים אותי עד הסוף, אז זה מייצר להם עניין. יהיה לי יותר מגניב אם אני לא אעמוד להדחות עד סוף העונה, כן? זה מראה שאני אהוב בבית. זה יותר אבל לא בא לך פעם אחת לעמוד, כמובן לא. לעבור אותה, לא. אבל לראות שאוהבים אותך בחוץ. לא שאני יודע שאוהבים אותי בחוץ. מספיק שכל המשפחה שלי תשפיע על עוד 10 אנשים, המשפחה המורחבת והכללית שלי, אני מגיע לקרוב ל-40-50 אלף. למה? יש לכם משפחה גדולה? משפחה ענקית, לאמא שלי יש 12 אחים, לאבא שלי יש 8 אחים. יו, בטח איך הם בוחנים אותי? יש לי בני דודים, יש לי משפחה בכל הארץ, יש לי משפחה ענקית, כאילו, אני לא מכיר את כל הבני דודים שלי, מרוב שהמשפחה שלי ענקית. הם בוחנים אותי לדעתך? הם לא בוחנים אותך, הם מכירים אותי בפעם הראשונה. את יודעת שאני לא מכיר אף אחד מהמשפחה שלי, ואני, מאז שנהיה לי הבעיה, אני כל כך מרוחק מהם. כן, התפלאתי שאמרת לי שאף פעם לא שאלת את אחותך על העיניים. אני מרוחק מהמשפחה שלי ברמה הכי גבוהה שיש. אני מרוחק מקרוב האנשים בחיים שלי. הבנות זוג שלי, זה האנשים היחידים שקרובים אליי, ואורן, שאורן זה החבר הכי טוב שלי, כאילו. וגם הוא, שהוא החבר הכי קרוב שלי, אני יודע שמתישהו אנחנו, כאילו, יהיה לו את האישה שלו, הוא יתחתן. כן. ואנחנו נתרחק, וזה... נכון, זה קורה. ואני שלם עם הדברים האלה. אני מאמין שכל בן אדם הוא בא, ויש לו פרק בחיים שלך. יש מינונים מסוימים שהוא יהיה בחיים שלך. ואולי מהמקום הזה גם אני מאוד רציונלי בחיבור שלי עם אנשים. אני מאוד אמיתי וכנה, ובאמת כאילו אני יכול לא לראות מישהו 2 והוא יראה אותי, ועדיין אנחנו נרגיש כאילו לא עבר 2. כאילו יש לי את זה עם כמה חברות. אני יודע שיש לך את זה. מה זה אני יודע? כאילו אתה, כל מה שאני אומרת אתה עונה לי אני יודע. חיים. אני שם לב למי אני מתחבר. נגיד, אני לא מדבר עליה הרבה, כן, אבל החיבור בינינו הוא לא ממקום רגשי. ואני רואה שהוא לא ממקום רגשי, הוא ממקום אינטלקטואלי לחלוטין. ואני גם רואה אותה, היא מתחברת אליי אחד, כי אני מבין את הביקורתיות שלה. אני קורא אותה לגמרי, והיא גם מרגישה את זה. ובגלל זה אני גם לא נכנס איתה לעימותים, ואני לא מותח עליה ביקורת, ואני לא מעיר לה על כלום. יש אנשים שלא צריך להיכנס איתם למקומות האלה. נכון, כי אני רואה שהיא לא תהיה מוכנה לקבל את זה. וגם אמרתי לה בחוץ. אתה יודע מה אני לא מוכנה לקבל? מה? ביקורת מבלי ששאלתי. זה מעצבן אותי. גם אני אמרתי את זה יודע, ודן לאח. עשה את זה היום. גם אמרתי את זה לאח פעם אחת. אני שונאת שמעירים לי, או שבאים אליי כאילו באיזושהי יציאה, מבלי ששאלתי אותך, נגיד, סתם, זה באמת סתם דוגמה, אוקיי? זה לא קרה. וואו, איך השמנת. אני שאל אותך לטמבל. אם אני באתי ושאלתי אותך, השמנתי או רזיתי, וענית משהו שלא אהבתי לשמוע, זה כבר בעיות שלי, אני שאלתי, צריכה לדעת לקבל את הביקורת. אם לא שאלתי וסתם אתה חסר טקט מעצבן ובא ואומר את זה, אתה יודע, אמא שלי כל כך הרבה פעמים נתקלת באנשים חסרי טקט, שאמרו לה כל מיני דברים בחיים שהיא סיפרה לי אותם בבית, נכנסתי לחדר לבכות מרוב שכאב לי שאמרו לה את השטויות האלה מחוסר טקט נגיד. כאילו, למה אנשים כל כך רעים? אני לא מצליחה להבין את זה, ואני לא בחורה תמימה, בסדר, עברתי הרבה דברים. אבל כאילו, למה להיות רע? אבל זה לא בהכרח רע, זה אולי חוסר נגיד, מודעות סביבתית. גם אם אני אראה אותך, אפילו שאנחנו כל כך פתוחים, גם אם אני אראה אותך משמין, אני אפילו בצחוק לא אבוא ואגיד לך איך השמנת. האמת שזה כזה לא רלוונטי, אני לא מתייחס לדברים האלה כי הם כל כן, כך שטחיים. סתם דוגמה שטחית, אבל זה היה בשביל הדוגמה. זה ברור. אתה מבין? כן, כן, אבל עדיין זה... אני לא אוהבת שאנשים מבקרים אם אף אחד לא שאל אותם. נכון, אני נגיד לא מבקר, אני אחמיא
אתה יודע מה גומר אותי? אמרתי לאמא שלי כשנכנסתי לכאן, בבקשה אל תסתכלי אם יכתבו עליי או ידברו עליי. גם אני אמרתי את זה. להורים שלי אמרתי, אל תכעסו בשמי. אחד, כי אני יודע שאני מעורר מחלוקת. למרות שעדיין לא אמרתי פה את הדעות האמיתיות שלי, ואני שומר אותם לעצמי. אני גם לא אומרת דעות שלי, כי אין לי אג'נדות או דעות פוליטיות. לא, יש לי טון האג'נדות, ואני יכול לגמור פה את כולם, בכל דעה. אני בחוץ כאילו, שאנחנו נהיה בחוץ, ואנחנו נדבר בלי מצלמות, ועם אנשים ספציפיים, ואם תהייתי בחוגי חברה מסוימים, את תגלי עוד צדדים בי. טיפה קיצוניים, טיפה פחות קיצוניים, דברים רכים. אני מאוד משתף פה ברגשות שלי. והיה לי פה רגעים כאילו שירד לי דמעה או שתיים. גם עד שסיפרתי על הקטע של הגירושים, אני עצרתי את עצמי מלהזיל הרבה דמעות. כן? כשאמרת לי, בוא'נה, למה העיניים שלך אדומות? פתאום קלטתי שאני מתחבר אלייך ממקום רגשי, ממקום אמיתי. שאשכרה אני מתחבר לסיפור שלך, ואז עצרתי את זה ישר. כי אמרתי, רגע, זה לא הזמן. זה לא הזמן. יכול להיות שבהמשך כן יקרה, וזה כן יהיה ככה. אבל זה עדיין לא הזמן. אז ירד לי רק קצת. לא ירדה לך דמעה, הסתכלתי. ירד לי. אני הרגשתי אותה יורדת ככה. באמת? אני לא ראיתי אותה. רק ראיתי את העיניים שלך נהיות אדומות. כן, ואז הצבע שלי, הגוון נהיה ירוק יותר. ספקי יותר, סתם. לא נראה לי שזה קריטי. יאללה, לכי לישון. שלא תהיה עצבנית בבוקר, ואני גם תכף צריך להחליף את שם באיזה שעתיים פידול. אז שנייה, אני אתפלל פה כבר, נכון? אתפלל לשמיים, מסתכל עליהם. חיים שלי. אני גם לא רוצה לגמור... טוב, האמת שאני יכול לדבר איתך חודשיים וחצי ולא יגמרו לי הנושא שיחה, זה בסדר. אז הכניסו אותי על קטע של פסיכולוג, ואמרו לי כאילו, אביך, אנחנו מכניסים את מעיין אשכנזי, להסתכל עליה טוב בפייסבוק. כן, שקרן, אני נעולה בפייסבוק. גם... אמרתי להם איך קוראים לו? לא משנה. סביר להניח. מי שעשה לי את התחקיר לא עשה לך. כי הוא עשה רק לי. אבל... הוא אמר לי, איזה נשים אתה אוהב? ואיזה סגנון? ומה שמצחיק הוא שתיארתי להם אותך. באמת? אמרתי לו, אני אוהב בחורות עם שפתיים בשרניות ועיניים בהירות. אז בטח האח צחק על זה. ועיניים בהירות, שזה כאילו cat model זה נקרא. זה סגנון מסוים כאילו שמשדר הרבה מיניות, ויש בך את זה כאילו. הפנים שלך משדרות יותר מיניות מיופי. כן, אמרת לי. אמרתי לך את זה? אמרת לי שאני יותר סקסית מיפה. כן, לאו דווקא... את לא צריכה לקחת את זה כמקום לא טוב, זה סבבה לגמרי. לא. לא לקחתי את זה למקום רע. וזה מצחיק, הוא הכניס אותך בסוף. והוא אמר לי, כן, כן, יש איזה מישהי כזה. באמת? מי אמר לך את זה? אני לא אומר לך, אסור לנו. הוא אמר לי, רק יהיה לך מעניין, אל תדאג, אני מבטיח. אבל אני באמת אוהב את החיוך שלך. זה קטע. יש בו משהו אמיתי כזה, תמיד. כן? חינני כזה. היום אלה שעשו לי ציפורניים, הם מה זה הסתכלו עליי? כן. אמרתי, אמא, מה קרה בחוץ, הם ככה מסתכלות עליי. גם אבל זה כן, אני סתם פרנואידי. לא, אני תמיד אמרתי להם, גם כאילו לנינג'ות, אני תמיד אומר להם, כאילו, אני לא מבין מה מכסים לכם את הפנים, אני יכול לקרוא את כל מה שאתם חושבים דרך העיניים. אני רואה זבוב מקודם שם בשולחן, ואני מתלהבת, אתה מבין? כל דבר שהוא לא קשור לבית והוא מבחוץ, אני פתאום... אז תחשבי מה אנחנו הרגשנו שבא השף הזה. אימא'לה, נבהלתי. אני בא? אז תן לי רגע, ניכנס לשירותים, תגיד לך 5 דקות. ממש נבהלתי. כי ראיתי אותו מהמראה, זה נראה כמו מישהו מבחוץ. טוב, יאללה, את מתפללת, אני רוצה להגיד לך לילה טוב, נו. כן. רוצה שאני אגיד לך לילה טוב, תכנסי, תעשי תפילה בשולחן ותלכי לישון. לא, אני ככה על השמיים, עם היולדת של אמא שלי, אני אדבר קצת איתו בשקט. טוב, אני הולך להחליף בגדים בינתיים. טוב, אני אגיד לך לילה טוב, תיזהר על ה... לא, צער, ימינה. יפה.
יאללה, תפללי, אני מחליף בגדים, תגידי לילה טוב, ויאללה, תעופי למיטה כבר. אביחי, רק שתדע שבירכתי אותך בשתי לילות האחרונים, אביחי בן תמר. חיים שלי. כן. אני לא מברך אותך אף פעם. אני יודעת אני חושב עלייך על כל היום. סיימת שעתיים? מה, היא נכנסה פנימה מעיין? מי זה שם? זה מעיין שמה? הנה, אחי, מה, תגזרי פה.